ברשת, ואנחנו מחכים לכם כאן בירושלים בשעה 8. יש בהחלט מה לחכות. תודה. צמרת מערכת הביטחון נכבשה בידי יוצאי הציונות הדתית, ראש שב"כ, מפכ"ל, עכשיו גם ראש מוסד. כדי להסביר את התופעה, אנחנו כינסנו כאן פאנל מכובד. ראש אכ"א לשעבר, האלוף במילואים וחבר הכנסת אלעזר שטרן, חובש כיפה למי שלא יודע, זה פשוט לצורך ענייננו. יוחנן פלסנר, נשיא המכון הישראלי לדמוקרטיה, ופרופסור אשר כהן מאוניברסיטת בר אילן. ואנחנו לא הכללתי בפתיחה הזאת את צה"ל, שכולם יודעים שחובשי הכיפות הם חודרים יותר ויותר לצמרת הפיקודית בכל הרמות, וגם במטכ"ל נדמה לי שיש שיא של חובשי כיפות, או שהיה שיא ועדיין... יש אפס. יש לאן... יש אפס, כרגע. כיום, כרגע זה נכון? כן, אבל אפשר צפירת הרגעה לכל הדואגים. אז אנחנו נרד. למה צפירת הרגעה באמת? אתה חושב שאנשים שהם לא דתיים חוששים מזה? א', אני שומע שיש כאלה שכן, לצערי הרב חוששים מזה. אין מה, כמובן שאין מה לחשוש, וזה עניין של מקרה. דרך אגב, אני חושב שבצה"ל בעוד כמה שנים יהיו יותר, אבל כרגע אין. ואני חושב אבל ברמות שמתחת למטכ"ל, ללא ספק, יש יותר ויותר. נכון, זה מה שאני אומר, אני חושב שפעם במטכ"ל יהיו. גם אם אתה ירידה במטכ"ל, אז... אני דרך אגב, אם אתה שואל אותי, הלוואי שכולם יעברו דרך השירות בצה"ל כקצינים, אני חושב שהשירות בצה"ל ממתן את כולם, כולל את אלה שחוששים מבני הציונות הדתית. אבל אלעזר, נדמה לי שהדילמה מתמעלה, לא, סך כל חובשי הכיפות הם הטובים והנועזים בלוחמים, על זה אין ויכוח. לא, אני לא מקבל את זה. לא, אל תגיד את זה, זה מתמקד, הוויכוח מתמקד בשתי שאלות. אחת, איך לדעתך זה משפיע על אורח החיים הצבאיים הכללי? ואני מדבר על כל הסיפורים של כן לחמם בשבת, לא לחמם בשבת. כן. כל הנושא של הדרת נשים בצבא. ושנית, מה יקרה ביום פקודה, אם היום הזה בכלל יגיע, שבו צה"ל יידרש ליטול חלק, לומר בפינוי יישובים, כמו שהיה בעניין. היית שמה, היית שמה. לא, אבל מאז חלו התפתחויות. הייתה פקודה, הייתה פקודה. ולא חלה שום התפתחות מאז. אני הקדמתי, אני הקדמתי ואמרתי. מעניין שהקבוצה שעברה כבר את המבחן, היא עברה כבר את המבחן בהתנתקות, היא צריכה עוד פעם עכשיו לענות. מה יקרה ביום פקודה? יום הפקודה כבר היה. לא, השאלה שדובי מעלה, לאור זה שהחובשי הכיפות הולכים ומתרבים, אני לא אומר את זה לשלילה או לחיוב, כעובדה, בצמרת הביטחונית, צה"ל ושב"כ ומשטרה, והאם זה לא משנה את המצב, שבפעם אחרת שתהיה החלטה פוליטית שנויה במחלוקת, או קשה, איך שלא נקרא לה, יהיה קשה יותר לעשות את זה. אני הקדמתי ואמרתי ברשותכם משפט אחד, הצבא הוא גורם ממתן. זה פעם בא אליי ראש מכינה, לא מזמן. ואומר לי, אלעזר, הוא מבקש ממני כל מיני דברים לצבא. אמרתי לו, יש לך מג"דים, מח"טים, מפקדי אוגדות, מה אתה רוצה ממני? אז הוא אומר לי, לא מקשיבים להם בצבא. אמרתי לו, יש לי הסבר אחר, הם כבר לא מקשיבים לך. אוקיי. וזה ההסבר. אוקיי. הם פשוט... אבל יש עוד דבר אחד שצריך לזכור. כל הזמן מדברים, אז יהיו הרבה ציונים דתיים, אבל לא מדברים עם איזה תפיסות הם מגיעים. בציונות הדתית, הדבר ששולט, שליטה מכרעת, חוץ מאגף קיצוני מאוד, שכבר לא רלוונטי לציונות הדתית, זה קדושת הממלכתיות. קדושת הממלכתיות בטוח? קדושת הממלכתיות, ולכן רגע, יש אני... גבול כמה אתה יכול לצאת גם במאבק נגד הממלכתיות. יוחנן, האם, אני מחדד את השאלה הקודמת שנהנתה כרגע על ידי פרופסור כהן, האם, כהן, גם בשבא כהן, אנחנו משפחה של אהרון הכהן, כולנו מיוחסים לאהרון הכהן. גם בשבא, גם במוסד. האם, אנחנו לא מתכוונים למצב שבו הצו האלוהי, שמדריך אנשים דתיים, ישתלט על כל צו אחר? תראה, זו שאלת המפתח, כי צריך להבדיל בין האמפיריקה, הנתונים, ובין הפרשנות. הנתונים הם שבאמת ברמת הגיוס לקרבי, שהיא לא לקצינה, לשירות קבע ארוך, שם אין הבדל משמעותי מבחינת ציונות דתית לעומת האחרים. כל עם ישראל, למעט כמובן הקבוצה החרדית והערבית, מתגייסים בשיעורים אדירים. אני גם בשירות המילואים שלי רוצה לראות את זה, אין שינויים משמעותיים. איפה שיש שינויים משמעותיים, ובמובן מסוים בני הציונות הדתית תופסים את מקומם של הקיבוצניקים של פעם, זה בשירות קבע משמעותי. שם יש יותר נכונות להישאר, וכאן באמת שאלת השאלות, זו תופעה מבורכת, צריך להוקיר אותה. השאלה האמיתית, שאלת המרות והממלכתיות. מרות, זה בסופו של דבר כשהיו הקיבוצניקים, אז בסוף היה ברור שהם יצייתו למפקד ולממשלה ולא למזכיר המשק. דרך אגב, זה לא היה ברור בראשית שנות ה-50, אם אתה זוכר. כשפירקו את הפלמ"ח, כשבן גוריון פירק את הפלמ"ח זה לא היה ברור. הייתה מדינה אחרת, אוכלוסייה אחרת, המספרים... אני בכל זאת מציע לא להתעמם, לאף צד לא להתעמם. לא, אז תן לי לתת לך. לא לפרופסור כהן ולא לשטרן, אל תתעממו. אחרי ההינתקות...
דור שלם של קצינים שהיו אז רבי סרנים, אלופי משנה, אין לי ספק שהם נשבעו בינם לבינם, שהם לא ייתנו את ידם לעוד הינתקות ולעוד פינוי של יישובים. ולכן הדיבור הזה שהממלכתיות תגבר... אבל מה פירוש אין לך ספק? תן לי להתייחס עם נתונים. גם יוחנן, אל תתאמן במובן הזה, וכאן אני בא כביכול להגן על הצד האחר, תסלח לי, אתם לא מתגייסים לקבע, אתם לא מוכנים להקדיש את זמנכם, אתם הולכים להייטק, ואתם משאירים... את מי הוא מייצג? יוחנן פלסנר, שהיה בסיירת מטכ"ל, והיה פה, היה ביחידות הכי טובות. והיה חבר כנסת. גם היה חבר כנסת. היום, אלה שהולכים ומוכנים להקדיש את חייהם למען שירות במדינה, זה אלה שקיבלו את החינוך הדתי. בוא ניתן לפלסנר לענות. יוסי כהן הוא בוגר אותה ישיבה תיכונית שאני בוגר בה, אור עציון. ומה קרה לך? אתה מסרף פקודות? מה קרה? אני לא מסרף פקודות, אבל אני אומר לך, אבל אני אומר לך שאם מה שהעיר כאן דובי, שאם עוד פעם תהיה דילמה כזאת של פינוי ישובים, לא יהיה פינוי ישובים. יש פה בעיה. לקראת הדילמה הקודמת, אמרו עכשיו זה יקרה הסרבנות. עכשיו, כיוון שכבר לא הייתה סרבנות, עכשיו אומרים, בדילמה הבאה זה יקרה. עכשיו אני רוצה שפלסטר יענה. אני רוצה להתייחס לשני דברים. אחד, שמעון אומר, מטריד אתכם, תתגייסו, אני מסכים לגמרי. נהי ובכי זה לא מתכון לשום דבר. מי שרוצה להשפיע על מדינת ישראל, צריך להגיע למקומות המשמעותיים. לגבי שאלת הסרבנות, כאן המבחן העליון של ההתנתקות, באמת לא הייתה שום סרבנות משמעותית, ובמובן הזה הציונות עמדה במבחן. אבל מה אתה עושה עם הקולות של אלה שאומרים יותר זה לא יחזור? שמכון הישראל דמוקרטיה מפרסם לפני שנה, בדקנו את השאלה הזאת מול צעירים ומול צעירים בציונות הדתית. ברמת תמיכה בסירוב פקודה ראינו שיעור אדיר. שאותי מאוד הטריד ומאוד הדאיג. בקרב מי? אנחנו בקרב, בכלל בני נוער, ובקרב בני נוער מקרב הציונות הדתית, בשיעורים מאוד מאוד גבוהים. האם תתמוך, האם תיקח חלק, האם תתמוך בסירוב? אז ראינו את הנתונים האלה, לא ראינו אותם בשטח. אנחנו רואים שקצינים, ואני מסכים עם אלעזר, כשמגיעים ומקבלים תפקיד של אחריות, אז האחריות גוברת וממתנת. האם אני חושב שאין כאן בכלל אתגר? זה יהיה לטמון את הראש בחול. שיפרם ודובי הציגו כאן אתגר. ברשותכם. אחת, מה שקורה לך שאתה בא לצבא, אתה מבין שלאהוב את המדינה הזאת ולהיות מוכן למות בשבילה, אתה עושה את זה לא פחות אם אתה גר בכפר שמריהו, או בחיפה מאשר בהושעיה או בקדומים. וזה ממתן אותך. אתה רואה שהחברים הם מוכנים גם, זה דבר אחד. והדבר השני, הרי מה יש פה בעצם ההליכה הזאת לארגונים הביטחוניים? זה סוג של אמירה דתית שאומרת, אנחנו מתפללים לעזרה, אבל לא סומכים על הקדוש ברוך הוא. זה דבר קשה מה שאני אומר עכשיו, אבל די ברור גם מבחינה דתית. אם הקדוש ברוך הוא אתה יכול להתפלל והוא יפתוח את הכל כמו לפני 70 שנה, אתה לא הולך לא לצהל, לא לשבק, לא למוסד. יש חבר'ה שעושים את זה, אבל לא הקציני, אבל לא הקציני. לא, אני מדבר על תורתם אמונתם. ברור, אבל מי שהולך לגופים האלה מבין שצריך לעבור. לא, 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 מי שהולך לגופים האלה עושה את זה, כיוון שצריך גם לזכור משהו, לא אמרנו כלום על החינוך הציוני דתי. החינוך הציוני הדתי מחנך למשימתיות ולתרומה לעם ולחברה. כשכל החברה עברה תהליך של הדגשת האינדיבידואליזם, אתה חוזר ואומר, הקולקטיביזם בציונות הדתית נשאר מאוד חזק. אתה חזרת ואמרת, עמדנו, אני אומר, עמדו במבחן, שההתעתקות וזה. אבל בכל זאת, שיפר וגם דובי נדמה לי ברמה מסוימת אומרים, מה שהיה, אנחנו חוששים שזה לא מה שיהיה. בשם הממלכתיות. במחקר זה יוחנן, בשם הדמוקרטיה. גדי, גבי נתונים שמראים שזה חשש שיש עליו. והנתונים מראים שיש בעיה. באותו מחקר, איך אתה מרגיע אותי? אז אני עכשיו אומר, באותו מחקר שיוחנן, באותו לא יוחנן, באותו מחקר שיוחנן מצטט, שם גם המחקר אומר מפורש שהחוקרים אומרים, התפיסות של הדמוקרטיה בקרב הציונות הדתית זהות, לכלל האוכלוסייה. הרבה פעמים אנחנו לא מבינים כשנוער, שואלים אותו, צרף פקודה? כן, בטח. בסוף, ככל שאתה מתקדם וזה מגיע ליום פקודה, הנכונות לעשות את זה בפועל היא אני רוצה להראות לכם. אני לא אומר שכל אותם 50% או כמה שאמרו שהם תומכים בסירוב, אכן יסרבו. אבל זה משהו שאנחנו צריכים לקחת בחשבון, זה אתגר אמיתי למערכת הביטחון. כשיורם כהן יהיה ראש הבק, אמרו, הוא, מה יהיה עכשיו עם הדתי ומה יקרה? אמיר אורן שאל במפורש, מה יקרה אם יורם כהן יקבל הנחיה מראש הממשלה או מהרב שלו? מאז אני מחפש את הרב של יורם כהן ולא מוצא אותו, כי זה כנראה רב של השב"כ.
אז יכול להיות שהוא סודי. נרגעתם? לגבי יורם כהן, אני לגמרי רגוע. ששיפר יושב ככה עם הידיים, אני יודע שהוא לא רגוע. זה רק הרגעה שעומד להתפרץ. לגבי מי אתה לא רגוע? שיפר טוען שהדילמה לגבי פינוי יישובים היא כל כך רחוקה, והיא כל כך היפותטית כרגע, כך שהשאלה לא נדרשת. היטבתי לבטא. לא לגמרי. הפרשנות שלך נכונה, נכונה. אבל באמת צריך לומר גם את העניין הזה של יורם כהן, שזה היה דבר מקומם ביותר. אלה שתקפו אותו בגלל הכיפה. נכון. אגב, אסור לי לגלות את זה, אבל אני פגשתי אותו לאחרונה ואמרתי לו, יש לי רק שאלה אחת רצינית שאני רוצה לשאול אותך. איך אתה מדביק את הכיפה לפדחת הזו? שאלו גם את בנט, הם שמים את זה עם סקוטש. איך הם שמים את זה? אבל אין שום ספק, לא לגבי הממלכתיות שלו, לא לגבי המסירות שלו, למען כל דבר. במובן הזה אין שום אתגר עם הכתונה הבחירה. בגדול אתה כן מוצא. בוודאי. גם שום דילמה אחרת. לא, אני אומר, אין שום אתגר. בהיבט הזה האתגר הוא לא בקצונה הבחירה, זה מנשים המלאכתיים שעברו את כל... אני רוצה לשאול... רגע, במשפט, אשר ולא, במשפט אחד, הסקר הזה שפלסנר הציג כאן, של גידול בנכונות לסרב פקודה, לא מטריד אתכם? שני דברים. א', הוא אתגר שצריך להסתכל עליו, בגלל שאלה העמדות של הנוער, בזה הם צודקים. פעם שמגיעים לתוך הגופים האלה, כולל לצהל ופוגשים, אנשים מתמתנים. אתה יודע מה מטריד אותי יותר? אבל זה אתגר של המערכת, לראות איזה משימה שלה. שואלים אותי, אתה יודע, בני הקיבוצים ובני עקיבא, שיבדקו למה אנשים דתיים יותר הולכים למקומות האלה, שיבואו כולם. אנחנו צריכים את כולם, האיכויות... אז השגנו כאן אתגר לחילונים, נקרא להם, או לאלה שהם לא חושבים.